מה מונע מאיתנו לקבל שפע גדול? הרבה פעמים אנחנו מתפללים ולא מקבלים. הגמרא אומרת לנו, אתה יודע מה מונע ממך את השפע הגדול? כעס. אפילו פוסקים לאדם גדולה מן השמיים, כבר כותבים לו צ'ק, מורידים אותו ממנה. ברגע שהוא כועס, הוא מאבד את הכל. מאיפה אנחנו לומדים את זה? מגלים לנו חז"ל שהקדוש ברוך הוא אמר לשמואל, לך לבית לחם, לישי, ותמשוך לי משם את אחד הבנים שלו למלך. ושמואל רואה את אליה והוא חושב שזה המלך, כי הוא היה גבוה ויפה. ואז אומר הקדוש ברוך הוא לשמואל הנביא, אל תבט אל מראהו ואל גובה קומתו, כי מאסתיהו, כי לא אשר יראה האדם, כי האדם יראה לעיניים והשם יראה ללבב. זאת אומרת, מה זה מאסתיהו? לכל הבנים כולם אומר הקדוש ברוך הוא, לא בזה בחר השם, לא בזה בחר השם. אצל אליהו נאמר, מאסתיהו אל המלמד שהיה ראוי לגדולה. ולמה הקדוש ברוך הוא הסיר אותה ממנו? למה? מאחר והוא כעס. מתי הוא כעס? כשדוד המלך הלך להביא אוכל לאחים שלו שהיו במלחמה, אליהו חשד אותו שהוא בא, רצה כמו נער לראות את המלחמה. אז אליהו כעס על דוד שהוא הפקיר את הצאן ובא לראות עכשיו להתעסק ולראות במלחמה. על הכעס הזה, באותה שעה הקדוש ברוך הוא הוריד אותו מהגדולה. לכן רואים כמה זה לא שווה לכעוס. כבר הצ'ק היה כתוב, כבר הקדוש ברוך הוא רצה לשלוח את הצ'ק. אבל ברגע שהוא כעס, מיד הכל הסתלק ממנו. זאת אומרת, הרבה פעמים יכול להיות שהגיע לנו איזה דבר גדול, הגיע לנו איזה עלה במשכורת, הגיע לנו ברוך השם לקבל בן, אולי זיווג, אולי הצלחה, אולי פרנסה, לא יודע מה. ברוך השם, הגיע לנו כל מיני דברים טובים, ואנחנו בידיים שלנו הרסנו את הכל. ברגע שמה? ברגע שכעסנו. כי הקדוש ברוך הוא מוריד ניסיון כדי שנוכל לקבל את השפע, כדי שאיך אומרים נשלם על מה שאנחנו אמורים לקבל.